צעדת הטרור של העזתים, או צעדת השיבה, כפי שהם קוראים לה, הייתה התמצית של ניסיון ארגוני הטרור לחסל את ישראל פיזית ותודעתית. פעילי החמאס השתמשו בתושבי הרצועה כדי לייצר תהודה עולמית נגד ישראל, ומצד ההלקאה העצמית של אנשי השמאל לא אחר להגיע. חברת הכנסת ממרץ, תמר זנדברג, ביקשה לחקור את האירועים בגבול עזה וגם הוסיפה, אסור שמדיניות יד קלה על ההדק תביא לאובדן חיים של חפים מפשע ולהסלמה נוספת. המגיש ושדר הרדיו קובי מידן כתב שהוא מתבייש להיות ישראלי, ומנכ"ל הקרן החדשה מיקי גיצין צייץ, מדאיג לראות איך פעילות לא אלימה מפחידה את הכיבוש יותר מכל פיגוע. אז שמישהו יספר לגיצין שפינינו ב-2005 20 יישובים ו-10,000 יהודים והתנתקנו מעזה, ושמישהו גם יראה לו את רשימת המחבלים ההרוגים בשישי. כך נראית הפעילות הלא אלימה הזו. 10 פעילי חמאס וג'יהאד איסלאמי חוסלו, ביניהם גם מפקד פלוגה בזרוע הצבאית של חמאס ופעילים במערך המנהרות. לחמאס אגב לא ממש משנה מספר ההרוגים, שרק תורם לקמפיין הפרופוגנדה נגד ישראל. ארגון הטרור ששולט ברצועה ממשיך להשתמש באזרחים שלו במלחמת הדם הזו, ופעילי הצדק כבר לא מבחינים בין טוב לרע. לצהל אכפת מאזרחי רצועת עזה הרבה יותר ממה שאכפת לחמאס. חיילי צהל עשו את המוטל עליהם במקצועיות ובנחישות, אז כדאי שנזכור שבזמן שבנינו פה מדינה מצליחה ומשגשגת, האויבים שלנו השקיעו את הכסף בטרור. בזמן שהקמנו מדינה שוחרת שלום, השכנים שלנו טיפחו תרבות שהידים שגורט לגרש אותנו מאדמתנו. כל מי שבוחר לראות את המצב אחרת, שיתעורר ויביט למציאות בעיניים.